ב-24 השעות האחרונות הוצגו בפניי שתי הצעות פשרה, אחת של ההסתדרות והמעסיקים, השנייה של נשיא המדינה. את שתיהן לא אהבתי. מול שתיהן הצבתי תנאים קשים שלא התקבלו. בכל זאת הייתי מוכן לדבר, כי החובה המרכזית שלנו כנבחרי ציבור, כפטריוטים ישראלים, היא להילחם על החיים ביחד, על הטוב המשותף. התפקיד של הנהגה לאומית הוא לעשות מה שנכון למדינה, לא לעצמנו. זה תפקידנו, אבל בראש ובראשונה זה תפקידה של הממשלה. זה תפקידו של ראש הממשלה. זה התפקיד שאתם לא עושים. מעולם בכל תולדות המדינה לא היה מופע כזה, תקופה כזו של פריקת עול מוחלטת, של חוסר אחריות כמדיניות וכתפיסת עולם. ניהול מדינה זה לא ניהול הבייס שלכם. ניהול המדינה הוא לא אירוע תקשורתי. אני הייתי ראש ממשלה, אני מכיר את זה. אין פתרונות קלים, אין תשובות קלות, יש מציאות. המציאות היא שאתם נותנים למדינה להתפרק. הקואליציה רוצה לחוקק קרע בעם. חקיקה דורסנית, אלימה, שתפגע אנושות לא רק בבית המשפט העליון, אלא בחברה הישראלית, בביטחון, בכלכלה, ביותנו עם אחד.